מה קורה, דניאל? מה נשמע, ראם? מה שלומך? מה, אתה יוצא לטיול שמעתי, אה? כן, שבוע הבא, אחי, תכננתי ללכת לים אל ים, אחי. ים אל ים? כן, שבוע של טיול, אחי. ראם. וואלה, זה מה שיש לי איתי, כאילו... למתן היד? כן. איך תתאים את זה לא שם? יודע איך זה יספיק לי, אחי, לשבוע, אבל אין לי רעיון. יש לך איזה רעיון? אתה הולך גם לכמה ימים, אתה צריך... כן, לסחוב כמה זה כבד, אחי, אז צריך איזה... אין לי רעיון. האמת שיש לי מה להציע לך. וואלה. יש מוצר בשם מתן רץ. וואלה. מה זה המוצר הזה? זה מתן שמתחבר לך לרגל. כל הצעדים שתעשה בים אל ים, יתאים לך את המתן היד. וואי, מטורף. לוקח את זה, מלביש אותו על הנעל שלך. את זה אתה מלביש בסקוץ' לרגל. די. ואז אחרי זה אתה תיקח עם זה כמה ימים, וזה יתאים לך את זה. כל ערב כאילו אני יכול לקחת את המתן? כן, אתה לא צריך לדאוג מזה, תקום בבוקר, סוללה ריקה, תלך כל היום, סוף הטיול שלך, יהיה לך סוללה מלאה. מה, מטורף, אחי. כן? נציג את הטיול. בוא תנסה את זה גם. יאללה, בוא ננסה. יאללה. בוא דניאל, בוא תראה איך אני שם את זה לרגל. יש את החלק שנתפס לסוגיה, אוקיי? עם רצועה. מה, מגניב. מתלבש לצד שני. נוח מאוד, כל רגל, כל נעל, אותו דבר. קח סקוץ'. כמו שיוצאים לריצה. חבר את זה לרגל. פעם אחת ביום אתה עושה את זה. זה חזק. חזק, זה איתן. חבר פלאג אנד פליי. התחלתי ללכת ולהתאים את המתן הנייד שלי. הולך, נתאים אותו. כמובן שמטייל כמה שעות טובות. אחרי שסיימתי איתו, אני מנתק. מוציא את הסקוץ'. מוציא מפה את המתן הנייד. מפעיל את המתג על און. מחבר את הטלפון. ומתאים אותו. פצצה. הולך לישון בשקט. Several days later. דניאל, מה נשמע להם? איך היה טיול? שמע, היה ממש מטורף. וואלה, מה, עבד לך מפה? כן, שמע, זה אחד המטורפים, אחי. אשכרה, מה, נתת את זה כל לילה? כל לילה, אחי, ליום למחרת, אחי. גם עכשיו, נתתי את זה ליום, אחי. אתה יכול להראות לי כאילו? כן, בוא תראה. יאללה, תדביר לך. כן, כן. זה היה נוח? כן, שמע. זה טוב, זה חשוב. חבר את זה לטלפון. אני רואה, הדלקת אותו. כן, אז העברתי אותו לאחד כדי שאני אוכל להרים את הטלפון. כן. ופה פשוט מחבר אותו לטלפון, אחי. איזה קטע, איזה יופי. משוגע, אה? ממש מתן רץ. כן, זה עבד לי כל הטיול.